איפה מלמדים אותנו איך לחיות נכון כמו שחיו האבות שיושבים כאן? יושב פה החם של נוח. אני לא טועה, נכון? הוא לא השתנה, הוא אותו אחד, השתבח שמו לעד. רק נהיה הרבה יותר יפה ממה שהוא היה, הגיל עושה לא טוב. אני רוצה להגיד לכם שהם גדלו על חסד. הם גדלו על, איך אומרים ברוסית? דברתה. להיות דוברי. להיות טוב לב. מי מלמד היום טוב לב? אף אחד. רק התורה. אדם שהיום מזמין שיעור תורה, אדם היום שתומך בתורה, אדם היום שמהדיר תורה ומגדילה, הוא עושה את החסד הכי גדול בעולם. כי זה חסד של אמת. זה חסד של לתת עוד שיעור בעוד נושא ועוד תוכן, כדי שלא משנה איך נכנסנו לכאן, נצא הרבה יותר טובים ומתוקנים. כי אנחנו חייבים תיקון לעצמנו, לאן שהידרדרנו והגענו, בדור שמושפעים רק מתקשורת ובשורות וחדשות רעות 24 שעות. אני אומר לכם, אני רואה את הדור של פעם. הבילוי שלהם היה לשמח אנשים. היום הבילוי שלנו זה להרוס לאנשים את החיים. בין במסיבות, בין בברים, בין במקלדת עבריינים שרושמים אחד על השני, בין במפיצים, הקלטות, שיחות, מלכלכים, מלכלכות. נהיינו אכזרים. נהיינו אנשים שלא נשאר לנו טיפת רחמים בחיים. קצת אחרי השיעור הזה, תחזקו בחסד. תחזקו בלשמוע אחד את השני. בלהגן אחד על השני. בלדבר טוב אחד על השני. בלעזור אחד לשני. כל אחד במה שיש לו. תזכרו את זה כל החיים. אחרי 120, אף אחד לא יגיד לך איזה מיל לבשת. איזה תספורות יפים עשית. אף אחד לא יזכיר את הסוג נעליים שנעלת. וגם לא את המשכנתא ששילמת בזמן. אף אחד לא יזכיר לך את הבית פאר שבנית. אף אחד לא יזכיר לך את הרכבים בחוץ בחניה שישארת. תזכור את זה. אחרי 120, רגע אחרי שאתה הולך. תזכור, יאמרו עליך, יאמר עליך הפסוק. טוב שם מי שמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. אתה יודע למה? כי רק אחרי שאתה נפטר, כולם יבינו איך היה צריך להיוולד ולחיות. בזה שמה יזכירו לך. אתה יודע מה יזכירו לך? את החולצה שקנית למי שלא היה. את הנעל שנעלת למי שהיה קרוע. את הבית ששילמת למי שרצו לקחת או כונס נכסים. את האוטו שקנית לבחור שלא היה לו איך לנסוע. את כל מה שעשת לאחרים יזכירו לך. את מה שעשת לעצמך, לא שלך. לצערית זה מגלים רק אחרי 120. טוב שם, שם אין טוב. למה ישר אחרי זה בא יום המוות מיוולדו? כי רק ביום המוות מגלים לנו איך היה צריך להיוולד ולחיות. מה הפסוק השני שמגיע מיד אחרי בקהלת זין? בית? טוב ללכת אל בית האבל מלבית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי תן לי בו. אתה רוצה לדעת איך הראשון יתקיים בך? תתחיל ללכת לבית האבלים. מה יש בבית האבל? אזכרות, דברי תורה. דרך אגב, שיעור תורה זה נקרא בית האבל. לבריאות צדיק. אצלנו הקפקזי המדומיינים אומרים, אז אתה אפצ'י? סימן שזה נכון. עכשיו אני מאמין שזה נכון. למה שיעור תורה נקרא בית אבלים? כי בשיעור תורה אני מגלה כמה אני רחוק מהשם, וכמה אני עושה רע, וכמה אני צריך להתחיל לעשות טוב. ומזה שאני מגלה שאני לא בסדר, יש לי צער. ואיפה יש צער? בבית האבל. לכן בית אבלים זה אזכרה, שיבה, סוכת אבלים, יורצייד, בית העלמין, ולא פחות אומר קהלת, מדרש קהלת, קהלת רבה, ומדרש גדול, שיעור תורה. למה זה נקרא ללכת אל בית האבל? כי פה אני יושב באבל, בואי נה, איזה לא בסדר, אני, איך עשיתי את זה? איך עשיתי? אני לא מאמין. איפה אני מגלה את זה? פה בשיעור בחדרה. אתה רוצה לסיים אחרי 120 טוב? אתה רוצה שידברו עליך? הרי ידברו עליך. מה ידברו עליך? מה קנית לעצמך? איך אומרת הגמרא? מה שקנסת לך, אינו שלך. מה קניתי לעצמי ואספתי, אינו שלי. ומה שעשית לאחר, שלך הוא. אחרי 120, מה יגידו? וואלה, הייתי צריך עזרה, הוא נתן לי. וואלה, הייתי צריך זה, הוא עשה לי. רק את זה יזכירו לך אחרי 120. סימון, מה יגידו לבן שלך אחרי 120? הייתי בזה, הייתי עשר, היה בזה. רק מה שעשית למען אחרים. מה לעצמך, מי יזכיר לך? אף אחד. קהל קדוש אחרי השיעור הזה, חסד. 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 על זה עומד העולם. בזכות זה ניצלים בסוף העולם.
ורק זה יציל אותנו ממלחמת גוג ומגוג, המלחמה שככה אמר הרב דוב קוק שליטה, הרב הקדוש הכהן בטבריה, אמר שעם ישראל, מהרגע שהגיע הקורונה לעולם, עם ישראל נכנס לתקופה של קץ הימים, ביאת הגואל, וגוג ומגוג רק בתחילתה. רוצה לנצל? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ולמה יעסוק בתורה? שהיא תלמד אותך לעסוק בגמילות חסדים. בסדר?